מלאכים ועוד. 10 מפגשים אישיים ללימוד הקריאה בתורה והנחת התפילין. טיול לירושלים אל הכותל עם ההורים ואירוע חגיגי. יום התנדבות בקהילה, ממש כפי שאמנון תיאר. ימי שני, חמישי ובשבתות, הילדים עולים לתורה, בישיבה, פה, או בבתי כנסת אחרים בעיר, כל פעם מחדש התרגשות אדימאית. קריאתו של אמנון ז"ל נשמעה היטב בבית מדרש זה. בכל רגע נתון, כל תלמיד בישיבה חונך ילד לקראת בר המצווה. בכל שנה משתתפים בפרויקט, בתוכנית, כ-150 ילדים. כ-1,000 השתתפו בשש שנות הפעילות. הכי טבעי שתוכנית זו, שיזם והגה אמנון זיכרונו לברכה, תישא את שמו וזכרו. על כן תיקרא התוכנית שחק לבני המצווה. מטרת התוכנית להביא את בר המצווה לגבהים נוספים, לשחקים גבוהים, להיכנס לגיל המצווה עם ההבנה של המשמעות והאחריות של נער יהודי בוגר. בעזרת השם, נמשיך לקיים את קריאתו של אמנון ליפקין שחק, זיכרונו לברכה, בעשייה מחוץ לכותלי בית המדרש. שחק לבני המצווה, יהי לזכרך ברוך. אני מתכבד להזמין את...